תטא זה תדר של גל במוח, שיש לנו במוח כל הזמן את הגלים אלפא, בטא, גמא, דלתא, תטא, שהם מתחלפים לסירוגין במהלך הערות שלנו, במהלך השינה שלנו. גל התטא הוא בעצם אותו הגל שאנחנו מגיעים אליו בבוקר, בשנת הבוקר, השנה לפני היקיצה, שזה השלב של החלימה. השלב שיש לנו גישה מאוד רחבה אל התת המודע שלנו. החלומות שלנו הם הרבה פעמים מנתחים, דברים שעברנו במהלך השבוע. יש את החלומות שהם חזיוניים, שאנחנו בעצם חולמים על משהו עוד לפני שהוא יקרה. כשאנחנו מתחברים לתדר התטא, יש לנו גישה הרבה יותר רחבה אל תת המודע שנמצא כאן, ששם בעצם מוחזק כל המידע על מי שאנחנו ומה אנחנו בעולם הזה. איך אנחנו מתנהלים בחיים שלנו, במערכות היחסים שלנו, מול כסף, מול זוגיות, הורות, בכל מקום בחיים שלנו. איך אנחנו תופסים את העולם שאנחנו חיים בו, האם הוא מקום בטוח עבורנו, האם הוא מקום מסוכן עבורנו. לפתוח באנשים, לא לסמוך על אף אחד, מפחיד לפתוח באנשים, הם תמיד ידפקו אותך. אם תצליח יקרה לך ככה, אם תהיה לך אהבה תהיה לך ככה. אנחנו כל הזמן בהתניות ופרדיגמות של תעשה ככה יקרה ככה, אם אני אעשה ככה יקרה ככה. מותר לי להיות מי שאני? מותר לי להיות מי שאני רוצה להיות? מותר לי לעשות את מה שאני רוצה לעשות בחיים שלי? דרך התטא, דרך הכלי המופלא הזה, אנחנו בעצם יכולים להגיע אל המקור, אל השורש שיצר את הדפוס הזה בכלל, או את אופי ההסתכלות שלנו על הסיטואציות. זה יכול להיות משהו שאמרו לנו בילדות שלנו, בבית ספר, ההורים, החברה. זה יכול להיות איזושהי תודעה שעברה אלינו ממש בתוך הגנים. למשל, דוגמה קלאסית, מה יכול לעבור בגנטיקה? קורבנות גנטית? עשו לי, שתו לי, לקחו לי. החיים קשים. יכולה להיות תודעה גנטית שעברה לנו, אמונה שנמצאת ממש ב-DNA. אם באנו ממשפחה שהייתה לה הרבה התמודדות, משפחה שהגיעה מהשואה, משפחה שהגיעה מכפר שהיה בו חוסר, אז יכול להיות שנחיה כאן בעידן הזה, להיכנס לתוך הסופר, לתוך מקום שמשדר שפע, אבל תודעת החוסר ככה עדיין תעדד לנו מאחורה, אין מספיק כסף, אתה חייב לחסוך, למה אתה מבזבז? או ההפך, תבזבז, כי יכול להיות שמחר לא יהיה כלום, או מחר לא תהיה פה בכלל. יש כל כך הרבה התניות שמנהלות אותנו, כל כך הרבה פחדים שמנהלים אותנו. מי אנחנו בכלל? הרבה אנשים מגיעים אליי לטיפול ושואלים, מי אני בכלל? אני לא יודע מי אני. אני הפכתי להיות משהו שמצפים ממני להיות, למדתי ללבוש איזושהי מסכה או איזושהי דמות, שככה יאהבו אותי. אם אני אהיה מי שאני, אולי לא יאהבו אותי, אולי לא יקבלו אותי. מתוך הפחדים האלה, מתוך הצורך הבסיסי שלנו להיות בשייכות לאיזשהו קולקטיב, הרבה פעמים למדנו לבטל דברים בעצמנו, להקריב את עצמנו, לא להסכים להיות עד הסוף מי שאני רוצה להיות. אני הרבה פעמים שואלת את אנשים עד כמה הם קשובים לאינטואיציה שלהם ולאמת שלהם. בטח, קשוב. אבל אז שאני שואלת, האם באמת אתה מקשיב לאינטואיציה שלך כל פעם שהיא מדברת? וואלה, לא. ומה קורה שאתה כן מקשיב לאינטואיציה? נכון שאתה תמיד צודק? נכון. אז למה לא? למה בעצם לא להקשיב לאמת שלי? התטא הילינג מאפשר לנו גישה ישירה לתוך מאגר המידע המופלא שקיים בתוך המוח שלנו, ולדלות משם את כל השטויות, את כל הדברים שלא משרתים אותי, שלא מקדמים אותי, שמפריעים לי להגשים בחיים שלי את מה שאני רוצה. רוב האנשים לא באמת יודעים מה הם רוצים בכלל. הם חושבים שהם יודעים מה הם רוצים, או שהם באמת גם מודים בזה. אני לא יודע בכלל מה זה לרצות. למה? כי אולי בגיל מאוד מוקדם הם הסכימו עם עצמם. כמובן שמה שאני אומרת עכשיו נמצא בתת מודע, ויכול להיות שהמיינד לא יבין את מה שאני אומרת כרגע. כי יכול להיות שבתת מודע ביצירותם הם הבינו שאם אני רוצה לעשות את מה שאני רוצה, או אם אני בכלל רוצה עבור עצמי, זה אגואיסטי, זה אנוכי. אתה צריך לחשוב קודם כל על טובת הכלל. מה? אל תיקח רק לעצמך, אתה חייב גם לתת לאחר. יאהבו אותנו פחות, לא יקבלו אותנו, לא יראו אותנו. כל הפחדים המאוד מאוד בסיסיים שכולנו מסתובבים איתם. הפחד לא להיות שייך, הפחד לא להיות אהוב, הפחד לא להיות רצוי, הפחד לא להיות מקובל. וזה גורם לנו הרבה פעמים פשוט לסרס ולהשתיק את מי שאנחנו באמת, את מה שאנחנו רוצים להיות באמת. התטא מאפשר לי לשחרר את כל הפרדיגמות ואת כל הדפוסים האלה ולהסכים להיות מי שאני באמת. ושזה בסדר לרצות עבור עצמי, ושמותר לי לרצות עבור עצמי, ושאני יכולה גם לרצות עבור עצמי וגם להיות אהובה.
וגם להיות מקובלת. ועוד אפילו יותר מזה, אנחנו לומדים שבאמת מותר לי, וכשאני באמת חיה את האמת שלי, ואת מי שאני רוצה להיות, אוהבים אותי יותר. מקבלים אותי יותר. אם לימדו אותנו כל הזמן רק להיות עסוקים בלרצות את האחר ולהיות בנתינה, כמה בחיים שלנו אנחנו עסוקים בלהיות בנתינה ולא מאפשרים לעצמנו לקבל. כמה אתם מקבלים? כמו שאתם נותנים. כמה אתם נותנים לעצמכם כמו שאתם נותנים לאחרים. נכון? הרי אני צריכה לרצות, אני צריכה להיות מקסימה, אני צריכה להיות אהובה. אם אני אתנהג ככה, אז אני אהיה יותר חמודה ויותר יאהבו אותי, ואז אני אלבש איזושהי דמות. טט-טיילינג מאפשר לנו לחיות את האמת שלנו ולהיות אהובים ולהיות שייכים.